בפרשת מטות נאמר וידבר משה אל ראשי המטות לבני ישראל אמור איש כי ידור נדר להשם הוא וישבע שבועה לאסור יסר על נפשו לא יאכל דברו ככל היוצא מפיו יעשה. השאלה הראשונה למה דווקא מצווה זו של נדר ושבועה, משה אמר לראשי המטות, לא מצאנו את זה באף מצווה. שתי מצוות אלו נוגעות בכל יהודי, איש או אישה, מבוגר או זקן, הכל. שאלה נוספת, יש בתורה אזהרה בספר דברים, את כל הדבר שאנוכי מצווה אתכם אותו תשמרו לעשות לא תוסף עליו ולא תיגרם ממנו. כלומר מה שקדוש ברוך הוא רצה לעשור הוא עשה. יש לנו שעשה מצוות לא תעשה. מה שהוא רצה לצוות הוא צווה. אמר לך מצוות עשה. בתורה מזהירה אל תוסיף עוד. והנה כאן בן אדם מוסיף. אם בן אדם עשה נדר הוא צריך לשמור אותו. עשה שבועה צריך לשמור כלומר, הפרשה הזאת של נדרים ושבועות מאפשרת לבן אדם להוסיף איסורים מעבר לנאמר. אם אדם יישבע שהוא צריך לאכול את הלחם, הוא חייב לאכול. אם אדם יעשה נדר שהוא לא יאכל את הלחם, אסור לו לאכול. נשאלת השאלה מאיפה הכוח הזה? מאיפה הכוח הזה? עד כדי כך שכתוב ברמב״ם הנודר שיצום בשבת או ביום טוב חייב לצום שהנדרים חלים על דברי מצווה. אם כן הנדר עוקר אפילו מצוות. עד כדי כך הוא חדול. זאת אומרת אנחנו רואים שהאדם קיבל אפשרות להוסיף חיובים ואיסורים. גם וגם. ונשאלת השאלה מאיפה באמת יש לבן אדם את הכוח הזה. הלא כל הכוחות של איסור והיתר הם ממנו יתברך. וכאן פתאום רואים בזה הלכה חדשה שגם אדם יש לו כוח בתחום הזה עוד יותר וכל התורה כולה עד גיל 13 אצל איש, 12 אצל אישה הוא קטן, הוא כלום, הוא לאו בר דעת אין תוקף לשום מעשה שלו לא בן אדם למקום, לא בן אדם לחברו כאן לא ככה מופלא סמוך לאיש, גבר מ-12 עד 13, אישה מ-11 עד 12, אם עושים נדר זה תופס, כך כותב הרמב״ם. קנתם בשתים 12 שנה ויום אחד, וקטנה בת 11 שנה ויום אחד, שנשבעו או נדרו בין נדרי איסר, בין נדרי הקדש, בודקים אותם ושואלים אותם אם יודעים לשם מי נדרו, לשם מי הקדישו, ונשבעו נדריהם קיימים, וכדי הקדש אנחנו רואים ייחודיות נוספת במצווה הזאת. אחד מגדולי דורנו, רבי אהרון קוטלר, זכר צדק לבך, כותב בספר שלו: הנה מלכות הפלאה יש ללמוד גודל עניין הדיבור, וכמה זהירות צריך להרבות בעניין הדיבור. והסברה נותנת כן דכתיב בבראשית פרק ב' ויהי האדם לנפש חיה ובתרגום אונקלוס לרוח ממללה ראידי התורה כי זוהי מהותו ועצמותו של האדם בכוח הדיבור נבדל האדם מן הבהמה רוח ומללה חושבים שהכוח של בן אדם זה בידיים, ברגליים, אה? לא בשקע איש ירצה, זה לא הכוח שלו. הכוח שלו האדיר זה הדיבור. וככה כותב גם רבינו הגר"א בספר אדרת אליהו, שם על המקום. כי עיקרו של האדם הוא ברוח, כי הכוחות הנפש החיונית הם גם ביתר בעלי החיים, כלומר כל הכוחות, בכל איברי הגוף, כל החיות. וכן כתב שהתורה היא ברוח ועניין הדיבור תלוי ברוח כמפורש באומקלות לרוח ומעלה ואיתה גם הלומד לעצמו צריך שיהיה בדיבור כמו שאמרו חז"ל אבות פרק ו' בעריכת שפתיים ובעריכת שפתיים מסבירה ששאינו מגמגם בדברי תורה אלא חותכם בלשון ומוציאן בפה דאין דברי תורה מתקיימים אלא בהוצאת הפה תכתיב משלי פרק ד כי חיים הם למוצאיהם אל תקריא למוצאיהם אלא למוצאיהם בפה ערובין נ"ד ע"ד אלה דברי הגר"א רבי יהודה הלוי בספר הכוזרי מחלק את כל הנמצאים בעולם לחמישה חלקים דומם, צומח, חי, מדבר, נשמת ישראל דרגות, דרגות. ייחודו של הצומח על פני הדומם, שיש לו כוח שכפול, תא אחד יוצא שניים, שתיים ארבע וככה צמח גודל. יתרונו של החי על פני הצומח, הניידות. החיה הולכת, עפה, מטפסת וכדומה. זה יתרונה על פני הצומח. אבל יש בה גם כוח יצירתי. הציפור יודעת לבנות כן הנמלה יודעת לבנות כן עוד יותר מורכב, תל של נמלים, וכן הלאה וכן הלאה. חיות שונות, הדבורה יוצרת את חלות הדבש וכדומה. מה הייחוד של האדם? כוח הדיבור. כוח הדיבור. הביא אומר, בלי כוח הדיבור, בן אדם דומה לכל החיות. אגב, אנשי מדי השוו את המוח של בן אדם למוח של קוף, והוא דומה בהחלט. כל המבנה של מוח האדם והקוף זהה, חוץ מעניין אחד. בצד שמאל של מוח האדם יש איזושהי גבשושית קטנה כמו כפתור. והיא מכונה המרכז על שם ברוקה, זה שמו של רופא צרפתי שגילה את זה, זה מרכז הדיבור. אם אותה גפשושית נפגעת, האדם נהיה אילם. למען האמת, אנשי מדע השקיעו עשרות, אולי יותר, עשרות מיליוני דולרים ללמד קופים לדבר. לא הצליחו. מה הייתה המטרה שלהם? זה חלק מהתיאוריה של האבולוציה. הם נמצאים בפני בעיה מאוד קשה. אם בן אדם מתפתח מקוף, איך זה שאף קוף לא יודע לדבר? איך? איך זה שזה השוני היחיד במוח? אז אם היו מצליחים להם באותו קצת לדבר, הם כבר ניצחו, אבל לא הצליחו. ולמה? כי זה הכוח והיא האדם לרוח ממלא לה. זה כוח ייחודי של האדם. מותר האדם על החיה רק בכוח הדיבור. אדרבא, בשאר הכוחות רוב החיות יותר טובות מאדם. רצות יותר מהר, שומעות יותר טוב, רואות יותר טוב, הכול. וכבר כתב הרמב״ם בהקדמה לסדר זרעים. שאם אתה רואה יצור מסוים, יש לו כוחות ספציפיים שאין לאף אחד, סימן שזו תכליתו בבריאה. כמו עכבית שיודע לעשות חוטים, והדבורה דבש וכיוצא בדבר. אם כן, מאחר והאדם הוא היצור היחיד, שיודע לדבר סימן שתכלית בריאת האדם או הדיבור.